בכלל הוא מובן מאליו שהגעתם לפה, ואתן רוצות להכניס רגעים של האטה, לתרגל מדיטציה, להביא את האיכות הזאת לחיים שלכן. זה אחוז קטן מהאוכלוסייה, ואני מקווה שהוא יגדל. למרות שהרבה פעמים נראה שכאילו, שיש ועושים את זה, אבל זה בכל זאת די נדיר. ואני פה בשביל שזה לא יהיה נדיר, שזה פשוט יהיה וימשיך. אז יאללה, בואו נתחיל, ואני רוצה שנתחיל דווקא מכמה נשימות עמוקות. אנחנו ככה בסוף היום, ורגע רוצות להשאיר את היום הזה אולי מאחור, ולהיכנס פה לאיזשהו תדר אחר, תדר יותר של קודם כל איזשהו שקט פנימי בגוף שלנו, ובואו נעבוד עם הגוף, כי הגוף הוא כאן, והרבה פעמים המיינד עובד הרבה הרבה יותר, ואנחנו הרבה יותר מרגישים אותו מאת הגוף. לא סתם אומרים שאנחנו מרגישים את הגוף שהוא כואב, כי הוא כאילו מטריע בנו. אז, אז בואו ניקח ככה 3 נשימות הנחה עמוקות. ומה זה נשימת הנחה? זו נשימה שאנחנו בעצם מכניסים הרבה הרבה אוויר לאזור הריאות והבטן, ואחרי זה מוציאים את האוויר בקול, כזה. אני אדגים לכם אחת, אז בואו ניקח ביחד. אפשר גם לעשות ככה עם הידיים, ומה שזה עושה, זה פשוט גורם לגוף שלנו להירגע. זה מכניס הרבה הרבה חמצן, אז בואו נעשה את זה ביחד. ועוד אחת. ועוד אחת. זה ככה משהו שמסנכרן בין גוף ולב, ומכניס ככה הרבה יותר שקט למערכת. אז איזה יופי שאתם כאן, ובאנו בעצם ככה ללמוד ביחד איך להתחיל לתרגל מדיטציה, וגם אם יש פה בנות שכבר מתרגלות מדיטציה, השיעור הזה הוא גם בשבילכן, הוא גם בשבילי. אנחנו אף פעם לא מסיימות ללמוד בחיים האלה, אז לגמרי שם. ואני רוצה לספר לכם קצת על עצמי, שמאיפה הגעתי לתרגול מדיטציה. ואז אמרתי שלפני 10 שנים התחלתי להיחשף לעולם הזה, וזה קרה הרבה בגלל מי שאני, ושמתי פה קצת מהדברים שככה, גם הם חלק ממני, יש גם הרבה דברים אחרים, אבל אני ככה עם הפרעת קשב וריכוז. ומפוזרת, ושכחנית, וחרדתית. ויש לי הפרעות שינה הרבה פעמים, ואני מתקשה לקבל החלטות, וראש מלא במחשבות, ומשווה את עצמי לאחרים. ואני בטוחה שחלק מכן אולי יכולות, מה שנקרא, להזדהות עם זה. הנהג האמבולנס שלא היסס לצאת ולחתוך את ב7 באוקטובר, הכתבה שלי רון סטייק. זה גבול מאוד מאוד דק בין נורא לקוות ונורא לרצות, לבין פחד מאכזבה ומעוד טלטלה רגשית שבלאו הכי אנחנו נמצאים בה. אתמול 7
אולי זו רק אני, אבל לא שומעים אותך? וואו, לא שמעו אותי עד עכשיו? לא שמעו אותך כבר כמה דקות. וואי, אז זה נלחץ לי. אז מאיפה לא שמעו אותי? רגע, אני חוזרת אחורה. מי אחרי שאמרת הי- על הפרעות קשב, מי פה? אה, אוקיי, אז אני טיפה אחזור אחורה, כי דיברתי קצת ולא לא קלטתי, סליחה, פשוט השתקתי כנראה את שלי. אז אני אחזיר את זה שהתחלתי לתרגל מדיטציה בגלל היותי עם בעיות קשב וריכוז, והרבה פעמים, והפרעות שינה, וחרדתית, ו, ומפוזרת, ושכחנית הרבה פעמים, וראש מלא במחשבות, ומתקשה לקבל החלטות, ומשווה את עצמי לאחרים. אני לא יודעת אם מישהי כאן מזדהה עם העניין הזה. והרבה פעמים אומרים לי, מה, אני לא יכולה לתרגל מדיטציה כי אין לי סבלנות, כי אני מאוד אנרגטית, ואני מאוד אנרגטית ומאוד דו-אירית, ודווקא בגלל זה, לאנשים שמה שנקרא, שיש להם את כל הארסנל הזה, טוב לתרגל מדיטציה, ודווקא טוב להיות, מה שנקרא, לעבוד עם המיינד שלנו. אז לא סתם הגעתי לעולם הזה, ואני חושבת שהתובנה הכי גדולה שהגעתי אליה זה שאני עושה מדיטציה, אני אף פעם לא לבד. ואני חושבת שהתחושה הזאת של הלבד, והתחושה הזאת שאולי דברים לא תמיד הולכים כמו שאנחנו רוצים, והיא תחושה שהיא לדעתי אוניברסלית, ובטח גם לנשים שנמצאות פה, שהרבה פעמים אנחנו מרגישות שהכל על הכתפיים שלנו, ולא תמיד הכל מובן, ולפעמים אנחנו אחרונות בתור, וזה אימון לשים את עצמנו גם במקום אחר, וכשאנחנו עושות מדיטציה, אז יש איזה מקום שבעצם אנחנו נותנות לנו רגע של האטה, לבדוק מה שלומי באמת ברגע זה, להיות במקום של נוכחות. ואני עברתי גלגולים במדיטציה, זה לא שאני יושבת ככה בים ועושה מדיטציה ולא זזה, אז לא. אז באמת ככה, שהתחלתי לתרגל מדיטציה לפני 10 שנים, אז הרבה פעמים הרגשתי שאני רוצה לזוז ולקום, ובאמת גם הייתי קמה לכתוב משהו ששכחתי, היו עולות לי כל מיני מחשבות והייתי כותבת אותם, עברתי דרך, מה שנקרא. עשיתי מדיטציות מוקלטות, מודרכות, עד היום אני עושה הכל בסדר, עד שהגעתי למדיטציות שקטות, אבל המיינד בעצם אה, לגמרי היה שם איתי, זאת אומרת, והמיינד כל הזמן איתי. ו, וזה חלק מהעניין, להיות בעצם כל הזמן במקום הזה. אה, שהמיינד איתנו, והבנה גם שזה חלק גם מהעשייה של המדיטציה, מלהיות במדיטציה, זה להיות עם כל מה שנמצא כאן ועכשיו. זאת אומרת, הראש לא צריך להיות ריק ממחשבות, אנחנו תכף ניגע בזה. סליחה רגע. אז בעצם אני רוצה רגע לתת פה כמה דגשים של מה שקורה בעצם שאנחנו בחיים שלנו, בחיים עצמם. אז רוב הזמן אנחנו על טייס אוטומטי, עם המכשיר הקטן הזה ביד, אם זה בשלל קבוצות הוואטסאפ, אם זה במיליון משימות שאנחנו רוצות לעשות, אם זה בטלפונים, אם זה you name it, אני לא צריכה להגיד לכם, כולנו פה באותה סירה. והטייס האוטומטי הוא לא, זה מה שהם, זה בעצם ההגדרה בתוך המיינדפולנס, הזמן הזה שבעצם אנחנו לא פה, לא נוכחות בזמן הזה, אלא אנחנו או בעבר, במה שכבר קרה, או בעתיד, במה שעוד יקרה, מתכננות, תכנונים, או מתחשבנות בחשבונות, או מה עשיתי, או מה לא עשיתי, או מה הספקתי, או מה אני אולי לא אספיק, במין ריצה כזאתי. וזה הטייס האוטומטי, שכולנו ככה חווים אותו וחיים אותו, חוות וחיות, כולנו פה נראה לי בנות. אה, והרבה פעמים אולי אנחנו מרגישות על סוג של גלגל, רצות, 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 והרבה פעמים יש לנו הכל,
יש לנו בית, זוגיות, ילדים מהממים, אבל התחושה הזאת היא שאנחנו גם לא מספיקות, וגם הרבה פעמים אנחנו רוצות יותר. אפילו שיש לנו עבודה שאנחנו אוהבות, ודי הכל כאילו אם מישהו מבחוץ יסתכל זה דבש, אבל משהו חסר. אז הרבה פעמים חסר זה השקט הזה, הנוכחות הזאת היא בכאן ועכשיו, והרבה פעמים אנחנו גם לא נדע את זה בכלל, אלא נרוץ אחרי עוד ועוד דבר. עכשיו, שאיפות ודברים, ושאיפות בחיים ומטרות ורצון להתקדם, זה דבר מבורך וטוב. אבל גם להיות כאן ועכשיו זה דבר מבורך וטוב. ואני רוצה רגע לספר איזשהו משהו קטן על מדיטציה בהקשר הזה, זה שבעצם רוב הזמן אם אנחנו נמצאות לא בכאן ועכשיו, או בעבר או בעתיד, אז הרבה פעמים המים שלנו עכורים קצת. המיינד שלנו לא בהיר רוב הזמן שאנחנו ככה, והמטרה של המדיטציה שאנחנו מתחילות לתרגל זה בעצם שהמיינד שלנו יותר יתבהר, יותר יהיה קליר, יותר בעצם יעבור למים הצלולים האלה. עכשיו, זה לא פשוט. זה לא שאני אתיישב למדיטציה עכשיו והמיינד שלי פתאום יעבור לפה. הרבה פעמים המחשבות יקפצו יותר ביתר סט, ויהיה לי יותר קשה להיות במיינד רגוע, אבל זה עניין של אימון ותרגול. ותכף אנחנו נעבור לזה. וזה ממש כמו כפית שמסובבים אותה בתוך מים עכורים, ואם אני אמשיך לסובב אותה בתוך המים, אז בעצם מה שיקרה, אז כל הזמן המים יהיו עכורים, אבל אם אני אפסיק לסובב אותה, והכפית הזאת זה בעצם החיים עצמם, שאני כל הזמן עושה או כל הזמן בעשייה, אם אני רגע יושבת, אז כבר הכפית כבר לא מסתובבת, ואני רגע עם עצמי, ולאט לאט, בעצם כל מה שקורה בתוך המים, אז זה מה שנקרא, אה, בעצם החול או מה שיש בפנים, או הקפה השחור, בעצם ירד למטה, לאט לאט. אז דיברנו על ה-to-do list שלנו, ועל זה שיש לנו הרבה הרבה דברים על הראש, וזה בעצם גורם לנו לא להיות בכאן ועכשיו, לא להיות בנוכחות. וזו תמונה שצילמתי בדרום תל אביב, יש גרפיטי כזה, ולפעמים מרגיש שהמוח שלנו ממש כאילו חופר וחופר וחופר, ומרגיש כאילו מישהו טוחן לנו את המוח, או אנחנו טוחנות לנו את המוח, זה הרבה פעמים קורה, מחשבות שחוזרות על עצמם, זה נקרא רומינציות בשפה המקצועית, אבל זה פשוט כמו לופים של מחשבות, רוב המחשבות חוזרות על עצמם, אנחנו גם חושבות בין 50 ל-70 אלף מחשבות ביום, זה מטורף כמה זה מגיע למספרים מטורפים, והיום גם שמעתי באיזה פודקאסט שזה משהו כמו 100 אלף מחשבות, אז תחשבו כמה מחשבות זה בדקה, ומה זה עושה לנו בעצם, גם לגוף, גם לנפש שלנו, מה הולך שם בעצם. ועם המחשבות והלופים והמטלות, מגיעות גם הביקורת העצמית וגם הביקורת פנימה והביקורת החוצה, מה שנקרא. זה מתחיל בפנימה ואז עובר החוצה. ו... וזה לא פשוט לחיות בעולם שלנו שאנחנו רוצות להגיע, ומה שנקרא, באמת לעשות ככה, להגיע לדברים, אז אם זה מגיע הביקורת העצמית שאולי לא הספקנו ולא הגענו, כי הרבה פעמים אנחנו מעמיסות על עצמנו ולא עוצרות, ואז גם החוצה הרבה פעמים הביקורת מגיעה, כי שיש המון המון ביקורת פנימית, גם יש ביקורת חיצונית, זה בדרך כלל איזשהו שיקוף, וזה קורה הרבה. רגע, אני לוקחת נשימה, ובעצם אנחנו רוצות להאט, כל מי שפה אני מאמינה שרוצה להאט את הקצב, אחרת היא לא הייתה רוצה להיות פה, לא הייתה נכנסת פה לשידור הזה. ונכון, זה לא קל לעשות את זה בפועל, אבל זה אפשרי. זה פשוט דורש, גם אמרתי, סוג של אימון, וגם איזשהו מיינדסט שאנחנו רוצות אחרת, ורוצות קצת לפעמים לרדת מהרכבת הזאת, לרדת ממה שקורה
לא ממה שקורה בעולם, אלא פשוט לבחור להיות במקום אחר שקצת מאט את הקצב שלנו, ואנחנו נבין כמה זה מועיל לנו. אז קודם כל זה שאנחנו מאיטות קצת, אז המוח שלנו יותר משוחרר, יותר בהיר, יש תחושה יותר נעימה, לא רק בראש, גם בגוף. כשהראש שלנו קצת פחות מלא במחשבות, אז גם הגוף שלנו יותר רגוע. יש פחות סטרס, יש פחות מועקה, וזה מאוד נעים בתור אחת ש, שיש לה מוח מלא במחשבות, שאני בעצם, שאני עושה רגעים של האטה, שאני לוקחת לי רגעים של האטה, אני יכולה להגיד לכם שכן, יש מצב כזה שהמוח קצת נרגע. וזה בעצם, אני אוהבת את המשפט הזה, הרפסודיה ממשיכה להתנדנד, ואנחנו מייצבות אותה יותר מהר. אז כשאנחנו לוקחות רגעים של האטה, ואנחנו בעצם מכניסות את האיכות הזאת של מדיטציה לחיים שלנו, אנחנו חוות יותר שקט, גם ברגעים שיש סערה, גם ברגעים שבחוץ יותר עדיין קשה, עדיין יש עומס, עדיין יש לחץ, אני עדיין באיזשהו מיינדסט יותר רגוע. אני לא כל מה שמגיע מערער אותי ומערער לי ככה את הסירה, אלא אני יכולה לזה, וזה משמעותי מאוד. וזה מרגישים את זה שמתחילים לתרגל מדיטציה, וזה תכף נבין גם שזה גם לא משהו מאוד גדול. זאת אומרת שזה לא חייב לתרגל מדיטציה המון המון זמן. ואני פועלת יותר ביצירתיות ופחות בהישרדות בחיים שלי. אם פה לרובנו פה, לא משנה מה, גם אם אנחנו עובדות, או גם אם אנחנו בבית, או גם אם אנחנו באופן כללי בחיים עצמם, אנחנו רוצות להיות יותר יצירתיות, יותר במקום, מה שנקרא, לא במקום של הישרדות, לא במקום שרץ ממקום למקום, או במקום שהוא רק בדואינג, או רק באיזשהו צמצום, אלא לפתוח בעצם את המיינד שלנו ואת המוח שלנו להיות יותר יצירתי. אני לא חושבת שמישהי פה לא רוצה את זה, וזה קורה בעזרת תרגול מדיטציה. ומהימנעות, אחד הדברים שהרבה פעמים קוראים לנו שאנחנו בעומס או בלחץ או בסטרס, ובטח בזמן הזה עכשיו של המלחמה שכולנו חוות אותה, אז הרבה פעמים אנחנו נימנע מדברים, ולא נרצה אפילו ללמוד דברים חדשים, או לא נרצה לעשות שינויים, כי אנחנו הולכים למוכר וידוע שאנחנו בהישרדות כל הזמן. ושאנחנו מתרגלות רגעים של האטה, מתרגלות מדיטציה, אנחנו עוברות לעשייה בהקשבה ללב. אנחנו עושות דברים יותר בחיבור לעצמנו, וזה מדהים. זה עושה המון המון שינויים, ואנחנו גם יכולות לשנות הרגלים של שנים, פתאום משתנים לנו, כי אנחנו בעצם באיזשהו מיינדסט אחר, באיזשהו חיבור, באיזשהו אנרגיה אחרת. וזה קורה. וזה כיף. ועכשיו אני רוצה, אנחנו עוד מעט הולכות לתרגל מדיטציה, ואני רוצה לתת לכם ככה, אם יש פה בנות שפחות מתרגלות, או שתרגלו קצת, או שמתרגלות, עדיין יש את ההתנגדויות שעולות לנו בזמן מדיטציה, ואני ככה רוצה לעבור עליהן. אז קורה שאם הוא עולה לכם כזאת מחשבה שניסיתי לתרגל ואני לא מצליחה, אני יכולה להגיד לכם שאין כזה דבר להצליח במדיטציה. עצם זה שפינינו לנו זמן לפגישה עם עצמנו, לפגוש, לבדוק מה קורה איתי עכשיו, מה שלומי. עם כל מה שעולה, הצלחנו. זה לא משנה אם דקה אחת, 20 דקות, 40 דקות, 50 דקות, לא משנה. עצם זה שאנחנו מפנות את הזמן הזה, ויש לנו רצון להיות באיזשהו רגעים של האטה, רגעים של מדיטציה, אז הצלחנו. זה פשוט זה. וזה לדעתי אחד התובנות שהן הכי מדהימות, כי זה משחרר כל כך הרבה התנגדויות. הגעת, הצלחת. זהו. אם הראש שלנו חופר ומלא במלא מחשבות, וכל הזמן מגיעות מחשבות בזמן מדיטציה, וכאילו הרגשה שאני לא מצליחה להתרכז, כאילו אני מנסה, אבל המוח שלי מלא במחשבות. אז קודם כל זה טבעי שהראש חופר ומלא במחשבות. זה הטבעי, זה הטייס האוטומטי שלנו. זה שם, זה בסדר.
ואנחנו לא אמורות לגרש אותם או להיאבק בהן, אלא רק להיות בתשומת לב שהן שם. זהו, that's it. להיות בתשומת לב ולחזור לכאן ועכשיו. מה זה לחזור לכאן ועכשיו? לחזור לנשימה שלי, לאיזשהו עוגן שאני רוצה לבחור. אני יכולה לבחור עוגן של הנשימה שלי. אם אני עושה עם מוזיקה, אני יכולה לבחור את המוזיקה. אם זה עם הנחיה, לבחור את הקול של ההנחיה. זה לא משנה מה. אבל גם אם זה קורה 1000 פעם בזמן מדיטציה של 5 דקות, כל פעם שאני חוזרת בעצם לעוגן שבחרתי, כבר אני עושה איזשהו שינוי במיינד שלי. אני עושה שינוי והמיינד שלי משתנה, וזה נחקר במחקרים, אז לגמרי הצלחתי, גם אם הייתה לי מדיטציה של חפירה לגמרי, וכל פעם הייתי צריכה להחזיר, הצלחתי. עוד משהו שאולי עולה לכם, שאנחנו אנרגטיות מדי, ויש לנו הפרעות קשב וריכוז, כמו שאמרתי, ואני כל הזמן רוצה לקום ולזוז, אז דווקא לאנשים אנרגטיים ועם הפרעות קשב וריכוז, כדאי לתרגל, ועם התרגול אנחנו נפתח כאן יכולת להיות פחות תגובתיים, גם בזמן המדיטציה. לאט לאט אנחנו פחות נקום, פחות נזוז, פחות נגרד לעצמנו באף, וגם בחיים עצמם, שזה המשמעות הכי הכי גדולה, אנחנו נהיה פחות תגובתיים אם מישהו יגיד לנו משהו, אם מישהו יבקר אותנו, אם משהו, מה שנקרא, לא יסתדר לנו, אנחנו נגיב אחרת, אנחנו נהיה יותר רגועות, וזה הדבר הכי הכי משמעותי שקורה בזמן שאנחנו מתרגלות מדיטציה. עוד משהו שהוא ממש משמעותי, זה שאין לי סבלנות לתרגל מדיטציה, ושזה גם לוקח המון המון זמן, אני שומעת את זה המון מנשים, אז קודם כל הכל עניין של אימון, ולאט לאט, וזה כמו אימון בחדר כושר. והאם יש לנו דקה אחת לתרגל? נראה לי שלכולנו יש פה דקה אחת לתרגל, נכון? אז אתם יכולות לכתוב לי פה בצ'אט, אני בטוחה שיש לכולנו דקה אחת לתרגל. ובשביל לתרגל מדיטציה אנחנו צריכות להיות רוחניקיות, או להדליק איזשהו נר, או לשבת עם שרוואל, או לשבת על כרית במקום מסוים, או לא יודעת מה. אני שמעתי כל כך הרבה דברים, להדליק קטורת, לחכות שיהיה הבית הכי שקט, או... אז לא. לתרגל מדיטציה אפשר גם עם חליפה, וגם עם שרוואל, ואפשר בכל מקום לתרגל מדיטציה. זה עניין של בחירה לגמרי. ורצון להכניס את האיכות הזאת של הנוכחות לחיים שלנו. פשוט ככה. שאנחנו רוצות להחזיר את האיכות ולהכניס את זה לחיים שלנו, ויש לנו את הרצון הזה, אז זה יתאפשר לנו. זה פשוט יגיע. אז זה חלק מההתנגדויות, ואני בטוחה שיצאתי ככה, נתתי לכם ככה, שפכתי אור. ואני רוצה שנתרגל ככה ביחד, ככה כמה דקות של מדיטציה. וכבר אני אכניס פה איזשהו מוזיקה, אבל לפני אני רוצה ככה לתת לכם ככה כמה דגשים לזמן הזה של מדיטציה. אז שוב אמרנו שאין לאן להגיע, ואנחנו יכולות לתרגל ביחד, ואתם יכולות להתנסות בזה. וזה לגמרי בסדר שגם אם תרצו לזוז או לקום. אז רגע אחד לפני שאת זזה או קמה, רק לבדוק אם את יכולה עוד 5 שניות להישאר רגע, ולבדוק אם זה עובר, אם מגרד לי משהו, לבחור האם אני רוצה לגרד, או רגע לחכות, אולי זה יעבור. מדיטציה, כמו שאמרנו, ומיינדפולנס, עכשיו אנחנו נתרגל משהו שהוא בסגנון יותר של מיינדפולנס, זה בעצם קשיבות, תשומת לב למה שקורה כאן ועכשיו. אז גם אם אני זזה בנוכחות ושמה לב לגוף שלי, אז תרגלתי נוכחות. ושוב, אם מגיעות מחשבות, אנחנו חוזרות בעצם לעוגן שבחרתי. זה יכול להיות המוזיקה, זה יכול להיות הקול שלי, זה יכול להיות הנשימה, ופשוט לתרגל את זה שוב ושוב ושוב. וגם אם יש רעש חיצוני, אם יש רעש מבחוץ, יכול להיות אפילו של אמבולנס, או של לא יודעת מה,
או אפילו רעש של דיבורים בבית, ואני חשה רגע סוג של עצבנות בגלל זה, או חוסר נוחות, זה לגמרי בסדר. וזה להפך, זה מחזיר אותי הרבה פעמים לנכחות ולכאן ועכשיו. המורה שלי למדיטציה תמיד אומר, איפה שיש אמבולנס, אז וואלה, זה כמו מורה למדיטציה, הרעשים החיצוניים. זה מזכיר לי להיות, בעצם לחזור לכאן ועכשיו, זה הזכיר לי, אולי הייתי בכלל במחשבות של עבר ועתיד, אז לגמרי, גם כאן, בעצם לקבל את מה שיש, וזה הכותרת הכללית, גם אם עולות כל מיני תחושות ורגשות בגוף, ואם משהו כואב. מה שיש הוא שיש, וזה בסדר, גם אם לא נוח לי, גם אם נוח לי. אני עם כל מה שבא. וזהו, אז אנחנו הולכות עכשיו לתרגל ביחד. איזה כיף. רגע, למה זה לא נותן לי לעשות share screen? אוקיי. יופי. נהיה רגע. אני רגע רק אבדוק באמת אם שומעים אותי ואת המוזיקה כמו שצריך. מישהי יכולה אפילו לסמן לי אם שומעים אותי מספיק טוב. עם המוזיקה, הם שומעים גם את המוזיקה טוב. All of life comes to me with ease, joy and glory. All of life comes to me לאט לאט, לעצום את העיניים. with ease, joy and glory. I am one with all there is. I am one with all there is. I am מה one שנוכל לנו. with all there is. I am one with all there is. אפשר גם לשכב, גם לשבת. Comes to me with ease, joy and glory. All of life comes to me כל אחת with יכולה ברגעים הראשונים ease, joy לדייק ככה את התנוחה שלה. I am one with all there is. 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 שים לב עם מה הגענו לכאן היום, מה חי בנו, אילו תחושות, אילו רגשות, לתת להם רגע מקום.
רגע נשים לב לגוף שלנו. הגוף המדהים הזה שנמצא איתנו יום יום, שעה שעה, לא תמיד מקבל יחס כמו שצריך. בואו רק נרגיש אותו ביחד. שים לב לאיברים שנוגעים באדמה, בכיסא, גם אם אנחנו שוכבות. תשומת לב לנשימה שלנו. הדבר המופלא הזה, מרגע שאנחנו נולדות, לרגע שאנחנו עוברות הלאה, נמצא איתנו. רוב הזמן הוא מובן מאליו. תשומת לב לנשימה, איך היא נכנסת ויוצאת מהגוף, בלי רצון לשנות אותה. עם תדר 528, תדר האהבה והניסים. בעצם זה שזה כאן ברקע, זה כבר עושה שינוי בתדר שלנו. וגם אם לרגעים המחשבה שלנו ברחה, למחשבות עבר, למה עשיתי או לא עשיתי, או למחשבות עתיד, תכנונים על מחר, הכל בסדר, בעדינות, אנחנו מחזירות אותה, מחזירות את הקשב שלנו ואת תשומת הלב, לכאן ועכשיו. אז בעת הזאת שיש כל כך הרבה חוסר ודאות בחוץ, הרבה תחושות של עצב, אולי פחד, חוסר אונים, זה זמן לחזור לעצמנו, להיות רכות עם עצמנו. אם בחוץ קשה, בחוץ יש תדרים באנרגיה לא פשוטה. בואו
לכוונן. לתת לעצמנו יותר אהבה, יותר קבלה, אולי להוריד מעצמנו קצת, להוריד מעצמנו בעיקר ביקורת, או אולי משימות שאנחנו יכולות כרגע לעזוב אותן. לבקש יותר עזרה, אבל בעיקר לעמוד לצידנו. לראות את עצמנו בעיניים טובות. בואו נעשה איזשהו סריקה של הגוף. יחד עם המים הזורמים כאן. מים זורמים מזכירים לנו שהכל בתנועה. וגם אם לפעמים יש רגעים קשים ולא פשוטים, עוד רגע יכול להיות יותר טוב. נחזור לנשימה שלנו. שים לב איך היא נכנסת ויוצאת. אפשר לשים לב ממש לאוויר הקר שנכנס פנימה דרך הנחיריים ואיך הוא יוצא חם יותר. בראש שלנו, שים לב אם הגענו לכאן היום עם איזשהו כאב ראש קל. נקד רגע במצח, נבדוק איך מרגיש המצח היום. שים לב לעיניים שלנו, לאפיים. אמן. סגורות ברכות, אולי יש כאן מאמץ. אפשר להרפות רגע את האפיים. נעבור ללסת, מקום שאנחנו הכי מחזיקות בגוף. אפשר קצת לשמוט אותה כרגע, לפתוח טיפה את הפה. שים לב שאנחנו פחות מחזיקות את השיניים. וגם אם אנחנו לא יודעות כל כך איך להרפות, עצם הרצון הזה להרפות כבר מרפא את האזור הזה. נעבור לצוואר ולכתפיים, נבדוק אם תפוס לנו משהו. אולי אנחנו מרגישות איזה עול על הכתפיים שלנו.
וזה משהו שאנחנו מבקשות לשחרר מאיתנו. לנסות לשמוט אותו. כבר לא משרת אותנו. מהכתפיים נעבור לבית החזה. נשים לב לנשימה שנכנסת ויוצאת. איך בית החזה עולה ויורד. שוב, בלי שום רצון לשנות. שם לעבור לבטן, למרכז התחושות והרגשות. גם שם להרגיש את הנשימה, את הבטן עולה ויורדת. נעבור לאגן. מרכז, מחזיק את התשוקה שלנו, את היצירתיות. רק תשומת לב לאגן, היום אנחנו יושבות או שוכבות. רק שים לב למרכז הכובד. אם אנחנו יושבות ורוצות לשכב עכשיו, אנחנו יכולות בהחלט גם לשנות את התנוחה שלנו. ושוב, גם אם המחשבה ברחה לי, אפילו לכמה זמן, הכל בסדר. לא לכעוס על עצמנו, פשוט להחזיר תשומת הלב לנשימה. נעבור לרגליים, לירכיים, לברכיים, לשוקיים. תשומת לב אם משהו כואב, משהו מציק. רק להכיר בזה כרגע. נעבור לקרסוליים, אפשר ממש להרגיש שמתוך הקרסוליים אנחנו מצמיחות שורשים לתוך האדמה. נבדוק איך זה מרגיש לנו להצמיח את השורשים, גם אם אנחנו בבניין קומות, בקומה שלישית, אנחנו יכולות ממש לראות בדמיון את השורשים עוברים מקומה שלישית לקומה שנייה, לקומה ראשונה, ואז לבטן האדמה. שורשים מייצבים אותנו. מחזירים לנו את הביטחון בעצמנו. ומכאן עוברים לתדר 888, תדר האור. ואנחנו רוצות מכאן גם להטעין את עצמנו באור. האור הוא אחד הכוחות החזקים ביותר להטמיר רגשות שליליים, להטמיר אנרגיה קשוחה, לאנרגיה רגועה יותר ושלווה. אנחנו כאן כמה נשמות ביחד, בואו נתכוונן להטעין את עצמנו קודם כל באור. אפשר ממש לדמיין מפל של אור נכנס לנו מהראש באיזשהו צבע שאנחנו אוהבות. אפשר לבחור אם זה צבע זהוב, צבע אולי לבן, או ורדרד, או כחלחל.
נכנס לנו מהראש כמו מפל גדול, מציף לנו את הגוף באור, וגם אם יש לנו קושי בלדמיין, הכל בסדר. שוב ההתכווננות, להיות עכשיו אור, כבר עושה את השינוי. אפשר לראות את עמוד השדרה שלנו כמו עמוד מלא באור, שעולה מעל הראש שלנו ונכנס מתחת לאדמה. ואת הגוף שלנו מוצף באור, ממש מוקף באור. יכולות לדמיין אותו בתוך בועה של אור שעוברת מעל הגוף שלנו. והבית שלנו גם מוצף באור. ומשם אנחנו שולחות את האור הזה הלאה למדינה שלנו. לאנשי הביטחון ששומרים עלינו. לחיילים ולחיילות בחזית, אפשר לעטוף אותם ממש בבועות של אור, וכך לדמיין שאי אפשר לפגוע בהם. ובואו נשלח הלאה את האור לאחים ולאחיות שלנו, שנמצאים לצערנו, אולי במנהרות, אולי בדירות, מוחזקים בניגוד לרצונם, ואנחנו מקוות שיחזרו אלינו בקרוב. נמשיך לשלוח להם אור, אפשר ממש לדמיין את האור יוצא מהחזה שלנו, מהידיים שלנו, הלאה והלאה. יש לו כוח. גם אם עולה תחושה של עצב, זה לגמרי בסדר. נמשיך לשלוח את האור. אפשר לדמיין אותם. כבר יש לנו את התמונה הזאת בראש, חוזרים אלינו בתוך הג'יפים, נפגשים עם המשפחות, מחבקים, להיזכר בתחושה הזאת של השמחה, בתמונות. דמיון, יש כוח גדול, לאור יש כוח גדול. בואו נהיה רגע ביחד, כל מי שכאן. נשלח עוד ועוד אור הלאה והלאה. אל תפחד, אתה לא לבד. אל תפחד, אתה לא לבד. הייתה זאת קירה קטנה, זעזוע פתאומי ומהיר. לאט לאט לשים לב איך אני עכשיו. נכון, איבדת שליטה לרגע, לא היית מספיק זהיר. ועכשיו פעמוני הזהב מצלצלים בראשך. אתה רוצה לשכוח, להתחיל מההתחלה. אז תאמין שאם קלקלת, אתה יכול גם לתקן, כן כן, לתקן. שים לב לתחושות ולרגשות שלי עכשיו בגוף. האם משהו השתנה? אתה לא
אם יחזור שוב רגע הפחד, אבוא להושיט לך יד. תמיד אהיה קרוב אליך, לחבק במקרה שתירא. ועכשיו פעמוני הזהב מצלצלים בראשך, אתה רוצה לשכוח, להתחיל מההתחלה. לאט לאט לחזור לכאן ועכשיו. מי ששוכבת אפשר לעבור לשכיבה על הצד. עכשיו לאט לאט. אפשר טיפה להימתח אולי. לתת לעצמנו רגע להיות במקום השקט הזה, לבדוק מה קורה בהכרה שלי, איך היא עכשיו, לעומת מה שהגעתי איתה, אם היא פחות תזזיתית אולי, יותר בהירה, כבדה, מעורפלת, רק תשומת לב. אז אהלן. רוצה להמשיך קצת, אז מקווה שלא נרדמתם, לפעמים זה קורה, אז רק תגידו לי אם שומעים אותי, אז נפתח פה את הצ'אט. כן, שומעים. שומעים, מהמם. יופי, אז רגע, אני צריכה פה שנייה אחת. רואים את המצגת עכשיו? כן. יופי. רגע, אני אעשה רק אולי מיוט אול. יופי. אז בואו נמשיך קצת. אז איך ממשיכים מכאן הלאה? שזה, אתם יודעות, אם ככה מישהי רוצה לפתוח את המיקרופון שלה ככה ולספר איך היה לה החוויה, לפני שאני אגיד איך ממשיכים מכאן הלאה, תרגול בבית, אז מוזמנת. שמחה. אבל גם אם לא, זה גם טוב, גם בסדר גמור. אז אני כן אגיד איך ממשיכים, איך לוקחים בעצם
איך מתחילים בעצם לתרגל בבית, וגם יש פה בנות שמתרגלות. אז אנחנו מתחילות מקטן קטן, אנחנו מתחילות לקחת לנו דקה אחת, כמו שאמרתי לפני זה במצגת. זה לא צריך להיות גדול, כי כשמתחילים בקטן, כמו באימון בחדר כושר, זה עובד יותר טוב, אף אחד לא חושבת עכשיו שהיא תתחיל לרוץ, אז היא ישר הולכת לרוץ 2 קילומטר, וגם לא נראה לי שקילומטר, אלא מתחילים באינטרוולים, מתחילים ממש בדקה ריצה, דקה הליכה, אז כמו חדר כושר, לאט לאט. אז לקחת לנו, מה שנקרא, זמן מסוים שאנחנו בוחרות לתרגל, לשים לנו איזשהו טיימר בטלפון. אם זה יכול לבחור לנו איזה זמן של בבוקר, או אולי איך שאני מתעוררת במיטה. לקחת לי דקה אחת רגע להרגיש את הגוף, לבדוק עם איזה רגשות קמתי, עם איזה תחושות יש לי בגוף, וגם בלב. רגע אחד להיות בדקה הזאת, כל כולי פה, להרגיש את השמיכה עליי, כמה היא נעימה וחמה, להרגיש את הרגליים שלי על הסדין, כזה, that's it. עשיתי את זה, תרגלתי מדיטציה. שוב, זה לא צריך להיות גדול. אז אפשר באמת לבחור את הזמן הזה, נתתי פה דוגמה על הזמן של הבוקר, אפשר גם באמצע היום, אפילו בין העבודה לבית, ברכב, לקחת לי דקה לפני שאני עולה למעלה, לבדוק רגע, מה חי בי עכשיו? אני אוהבת את המשפט הזה, מה חי בי? מה המזג האוויר הפנימי שלי? האם אני הגעתי ויש לה איזשהו מטען מהעבודה, או מה שהיה לפני, ואז אולי יש לי בחירה לבחור לשחרר אותו, אבל אם לא רגע עצרתי, המדיטציה היא גם סוג של עצירה, של לבדוק מה קורה איתי, ואז יש פה איזושהי בחירה אולי, לבדוק אם זה מתאים לי להישאר עם זה, אם זה מתאים לי לשחרר את זה. יכול להיות שאני אגיד לא, קשה לי לשחרר את זה, אבל לפחות יש פה איזושהי מודעות לזה, איזשהו מה שנקרא, לקחתי רגע צעד אחורה, והסתכלתי על עצמי בעצם קצת מבחוץ, ופחות הייתי מעורבבת עם הרגשות שלנו. רוב הזמן אנחנו עם הראש שלנו, הראש שלנו טוחן, אנחנו מזדהות עם כל מה שקורה. כשאנחנו יושבות רגע ועוצרות, אז אנחנו רגע יכולות לקחת זום אאוט ולהסתכל על עצמנו מבחוץ, זה מאוד מאוד משמעותי. וגם אם זה דקה אחת, זה משמעותי. הרבה פעמים אנחנו יכולות להגיע הרבה יותר רגועות, פחות יורות חצים לכל מיני כיוונים, פחות רואות רק את מה שלא עובד. נכנסות הביתה רגע, שנייה אחת באיזשהו תדר אחר, וגם לפעמים לא נצליח, וזה גם בסדר. זה לא אומר שום דבר. אז זה יכול להיות באמת בצהריים, וזה יכול להיות בערב, לפני השינה, שאני לוקחת לי דקה, במקום בדרך כלל דקה בלילה, זה מה לא הספקתי, או מה אני צריכה לעשות מחר. המוח שלנו טוחן. או מה לא הספקתי היום, ומה שכחתי, או מה אני צריכה לעשות מחר. כמה זה הרבה פעמים מעיק, ואנחנו נרדמות באיזושהי תחושה שלא מסופקות, שמתבאסות מעצמנו. כמה זה משמעותי, אם ניקח לנו רגע דקה, ואנחנו יכולות אפילו דקה של הודיה של כמה דברים, אבל תעזבו רגע הודיה שכולנו מכירות את זה וזה מהמם, אבל רגע אחד להתרכז שנייה בגוף שלי, ורגע שוב במה שקורה לי כאן ועכשיו, משמעותי, ואם אנחנו מדברות על הערב, אז אנחנו גם יכולות לקחת בעצם איזשהו שיר מסוים, ולשבת וליהנות איתו, ואם המוח בורח למחשבות, שוב להחזיר את התשומת לב למוזיקה או לגוף ולנשימה. המוזיקה היא רפואה לחלוטין. זה די מדהים מה זה יכול לעשות. יש גם תדרים מדהימים, שכמו שהשמעתי לכם פה, שעובדים על המוח, גם אנחנו יכולים לשים אותם גם סתם ברקע בבית. אבל אני רגע לוקחת לי איזשהו טרק של מוזיקה, או של איזשהו שיר, ופשוט יושבת ומאזינה לו, ושמה לב מה קורה לי בגוף, מה קורה לי מה קורה? אני שם רגע עם כל מה שקורה, וזה כמה זה קל לעשות את זה. וכמובן, נשימה מודעת. הנשימה שלי, כמה היא משמעותית. התחלנו בתחילת התרגול, בתחילת השיעור הזה, הזום הזה, לקחנו כמה נשימות עמוקות, נשימות הנחה,
ואם אני נותנת לכם את זה כמתנה, כי הילדים שלי אפילו הרבה פעמים מזכירים לי, שאם אני סוג של עצבנית כזה, הבן שלי הקטן, אסף, אומר לי, אמא, נשימת הנחה. הוא מזכיר לי, תעשי ככה. אז זה ממש ממש לא להאמין כמה הנשימה הזאת, אם אני עושה 5 נשימות כאלה, זה פשוט משנה לי לרגע את התודעה. רגע שנייה, נותן לי אוויר, תרתי משמע, גם אוויר באמת. אנחנו לא שמות לב לפעמים שאנחנו לא נושמות, אנחנו לא שמות לב שהנשימה שלנו קצרה ו... ובלחץ, כי רוב הזמן אנחנו בלחץ, ואז גם הנשימה בעצם מושפעת מזה. אז אפשר או את הנשימת הנחה הזאת, או לקחת כמה נשימות מודעות של שאיפה על 5, להכניס אוויר ב5, להחזיק את האוויר 5 ולהוציא את האוויר ב5. שזה נשימה מדהימה גם בשביל להירדם. אם בלילה קשה לי להירדם, אני עושה לי 5 נשימות כאלה, או עד שאני נרדמת, וזה לחלוטין גם מרפא גם את המחשבות, זה מכניס אותנו לאיזשהו סוג של רגיעה, אפילו סוג של איזשהו סחרור כזה, שזה מדהים. זה מרגיע את כל המיינד שלנו ואת הגוף. אז זו מתנה שאנחנו נמצאת איתנו כל הזמן, לא צריך, לא, גם אם אין לנו מוזיקה, גם אם אין לנו, אפילו בדרך אנחנו יכולות לעשות את זה, אפילו בזמן שאנחנו נוהגות, כמובן לא את הנשימה הזאת, כי זה יכול להרדים, אבל אפילו 2 נשימות עמוקות, וכבר אנחנו מרגישות אחרת. אז תשימו לב כמה דברים קלים ופשוטים, וכמובן שיש מדיטציות מודרכות, מיליונים ביוטיוב, וגם לי יש מוקלטות, והכל בסדר. אבל זה רק קודם כל מיינדסט של לבחור לעצור, לבחור להיות ברגעים של עתה ביום יום שלנו, לבחור להכניס את האיכות המדהימה הזאת, שאני מבטיחה לכם שמשפרת את איכות החיים שלנו בצורה מדהימה. עכשיו אני אנשום, ואני רוצה לשאול אתכם, מה אתן לוקחות מכאן היום? זה הזמן כן לפתוח מה שנקרא אה, את המיקרופונים ולהגיד, או לרשום לי בצ'אט, מי שלא רוצה לפתוח מיקרופון, זה בסדר גמור. אני ממש ממש אשמח גם לקרוא אתכם פה בצ'אט, ולהגיד לי מה לקחתם מכאן, מה אתם רוצות להמשיך איתו הלאה. זהו, לנשום. לנשום, איזה יופי, מהמם, מקסים. בוא נראה אם עוד מישהי שרשמה פה משהו בצ'אט. ומוזיקה זה בכלל בסדר. נכון, מוזיקה זה רפואה, זה לגמרי מרפא. ואתם יכולות לכתוב לי אחרי זה גם בפרטי, מישהי ככה לדעת את הטלפון שלי והכל, אז בשמחה, אם מישהי עכשיו לא רוצה לשתף, זה בסדר גמור. ואני רוצה ככה לתת לכם איך אפשר להיפגש, להמשיך ולהיפגש ולתרגל. אז קודם כל יש לי מפגשי מדיטציה גם ברמת השרון, במתחם מקסים, טובל בירוק, מפגשים פרונטליים, גם אפשר לבוא, יש אצלי 2 בחודש, וגם אפשר להזמין אותי אליכם למפגשים, מה שנקרא, סדנאות של מדיטציה. יש לי גם ברעננה, ממש חוג של מדיטציה חודשי, אז מי שככה גרה באזור השרון מוזמנת. ושוב אמרתי לאירועים, לימי הולדת, וגם מפגשים עם מישהי פה עובדת באיזשהו ארגון גדול ורוצה, אז ממש ממש מוזמנת אה, להזמין אותי, ואני ממש אשמח. וגם מפגשי מדיטציה אישיים, לתרגול ביחד ולהטמעת אקלים, מי שקצת קשה לה לעשות את זה לבד ולהכניס את זה לחיים שלה, אז אפשר לעשות ככה מספר מפגשים ביחד. ולהתאמן ביחד, איך להכניס את האיכות הזאת, וכמובן שובר מתנה, למפגש מדיטציה חווייתי, זה יכול להיות אישי, זה יכול להיות זוגי, וזהו, אני ממש ממש מתרגשת, אז זה כיף.
להיות איתכם. קשה לי להיפרד. תודה רבה, נטלי. ואהבה, אהבה גדולה. יש לי גם קבוצה, שכחתי לשים פה אני אעשה רגע סטופ שייר, אבל יש פה מאחוריי גם את הברקוד הזה של קבוצת האתר, שבעצם זו קבוצה שקטה שאני מעלה שם גם מדיטציות וגם תכנים על מדיטציות, אז מי שרוצה לסרוק יכולה עם הטלפון שלה, אני יכולה גם לשלוח את הלינק פה בצ'אט, וזהו, יש לנו ככה מלא הזדמנויות להיפגש שוב, וכמובן שיהיו עוד מפגשים כאלה אונליין. זהו, תודה רבה רבה רבה. איזה כיף שהייתם איתי. ממש. לילה